השריקה נגד הקולומביאני של מכבי חיפה. לא מוצדקת, הייתה דווקא עבירה לזכות הקולומביאני של מכבי חיפה. אוי, כמה שאוהדי מכבי תל אביב התגעגעו לימים האלה, לחוויות מן הסוג הזה. שמחה כזו של אוהדי מכבי תל אביב ביציעי בלומפילד לא ראינו כבר הרבה מאוד זמן. מלול עם הכדור הארוך. השניות האחרונות בהחלט, שבחון לא טוב. והנה שריקת הסיום. מכבי תל אביב מנחילה למכבי חיפה הפסד ראשון העונה. הרצף של מכבי חיפה תם ונשלם הערב הזה בבלומפילד בזכות השער של מיוקה כבר בדקה ה-50. מכבי תל אביב מנצחת 1-0 את מכבי חיפה, עולה למקום השלישי בטבלה ומצהירה, קחו גם אותנו בחשבון העונה הזו. ללא ספק מאיר, אני נהניתי מחוויית כדורגל בלתי רגילה, אחד המשחקים היותר טובים העונה בליגת העל שלנו. כל הכבוד למכבי תל אביב על תצוגה נפלאה לאורך כל 90 הדקות. ואתה יודע מה מאיר? מילת ביקורת מופנית לאלישע לוי. ניהול המשחק שלו היום היה חלש מאוד, ניסה לתקן עם הכנסתם של גדיר, גולסה ורפאלוב, לא היה מספיק זמן. מכבי תל אביב ניצחה בצדק, צריך לספור את מכבי תל אביב במאבק על הכתר. בהחלט, הצגה גדולה של מכבי תל אביב בערב במבחן הכי קשה שיש בליגה הזו מול האלופה והמוליכה מכבי חיפה. ליאור ז'אן הוא המצטיין הערב בניצחון הזה של מכבי תל אביב. חוברים אליו לא מעט משחקני מכבי תל אביב הערב וציינו אותם במהלך השידור, את רנטס ואת קפילוטו ואת דור מלול ואת כחלון ושירן ייני, ישראלביץ' וכל השאר בשחקני מכבי תל אביב עדיין ממשיכים בחגיגה הגדולה שלהם כאן על הדשא. הם לא רוצים להיפרד, הקהל נשאר ביציעים והחגיגה הזו תימשך היום אל תוך השעות הקטנות של הלילה בתל אביב. מכבי תל אביב מספקת חוויה גדולה, וכאמור הגיבור של הערב הזה ליאור ז'אן לטעמי במשחק חייו, פשוט הצגה של שחקן בקישור אחורי שלא איבד אף כדור, זכה בכל תיקול, חילץ כל כדור מרגלי שחקני מכבי חיפה. ושחקני מכבי תל אביב עדיין ממשיכים בחגיגה. שחקני מכבי חיפה כבר נבלעו בחדר ההלבשה. דני נוימן, תודה רבה לך. תודה לך, נסיעה טובה מאיר. אני מאיר איינשטיין.